אתם בני 60 פלוס וקונים או מוכרים נכס? יכול להיות שבזכות הסרטון הזה תחסכו המון כסף ותמנעו טעויות שיכולות לעלות ביוקר. דווקא עכשיו, כשזה הכי קריטי. למה הכוונה? בכל עסקת נדל"ן יש המון אותיות קטנות. יש שאלות של לוחות זמנים, שאלות של זכויות, תנאים בחוזה, אפילו שילוב עם העסקה הבאה. ורוב האנשים מתקשים לזהות את הסיכונים האלה בזמן. אפילו אם הם כבר קנו או מכרו נכס או נכסים בעבר. לפעמים הם מבינים מה הם פספסו רק אחרי שהעסקה כבר נסגרה. ואז הם מגלים שתנאי העסקה לא היו לטובתם. שמי איילה מידן, אני עורכת דין, ואני מתמחה בעסקאות מחירה וקנייה של דירות ובתים עם בני ובנות הגיל השלישי. עם ניסיון של שנים, אני לא רק מלווה את העסקה, אני שומרת על האינטרסים שלכם בכל שלב, ואני דואגת שלא תישאר שום פינה לא בדוקה. כי מבחינתי, לא חותמים לפני שמבינים עד הסוף. אני מזמינה אתכם להתייעץ איתי לפני הצעד הבא שלכם, ולוודא שאתם עושים את המעבר בצורה חכמה, בטוחה ונכונה עבורכם. כי זה לא רק עסקה, זה העתיד שלכם ושל כל המשפחה.